שלום. שלום. שמים אותך עכשיו? כן. כן, תגיד, מה אני עושה עכשיו פה? מרכיב שווארמה. שווארמה? איזה סוג של שווארמה? כבש. כל הכבוד לך. גם אומרים שלי שם אומרים שווארמה טורקית. כמה אני מרכיב ביום ככה? 3. בערך 3-4 ובערך 100 קילו, נכון? כן? כן. רואה את זה בצד, לסטות, תמיד ככה, ועל זה מערבבים את הכפול עם פיסטור, עם סבלינים, ושימון קמיס, וקמיס, בשר קמיס, וכל, ביחד. אוקיי? כן. אתה יכול לראות גם טוב, לא? תגד. יש עוד 2 סנטי קטן. שומו. או... אדם מקרוב. אוקיי. בשביל איזה שיניים? אני יכול לראות אחרי שיניים? זה חשוב שלנו גם, שיהיה לנו בזה, רובי. אוקיי, זה חשוב שלנו קוראים לפורטי. עכשיו גם תראה אצלך שרואים בפרטי שלך תעלה אליך. זה אוקיי, העיר שלי זה, אוקיי. עוד מעט אנחנו מסיימים את העבודה. זה אוקיי. נכון? כן. נכון. אהה. טוב.